היום נדבר על נושא של ניסיון. מה זה ניסיון? ניסיון, יש בן אדם שמגיע אליו תקופה קשה. תקופה שהוא מרגיש שלא הולך לו כל כך. שכאילו מישהו מעמיד אותו באיזה מבחן שהוא צריך לעמוד. ניסיון. למה הקדוש ברוך הוא עושה ניסיון? אברהם אבינו מתנסה בעשר פעמים. עשר ניסיונות קשים מאוד. לשחוט את הבן, ציווי השם להעלות אותו לעולה. ניסיון נוסף קשה מאוד. כשהוא חוזר מהעקדה הוא רואה את אשתו מתה. ואין לו מקום לקבור אותה. ניסיון קשה מאוד. עוד ניסיון, לך לך מארצך ומבית אביך. 10 ניסיונות קשים מאוד ועומד בהם בגבורה לא לחינם. הוא זכה להיקרא אברהם אבינו, אבי האומה הישראלית שבזכותו, גם בזכות שאר האבות, אנחנו עד היום, כאן, חיים, קיימים, ובורא העולם בחר בנו ושומר עלינו אלפי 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 שנים. עמידה בניסיון. זה כוח עצום ונורא. כשבורא העולם רוצה לרומם בן אדם, הוא נותן לו ניסיון. למשל, יש בן אדם נמוך, הוא רוצה להיות גבוה, מה הוא עושה? עולה על כיסא, עולה על מדרגה, להיות יותר גבוה. זה ניסיון. בורא העולם רוצה שתגווה קצת. ניסיון זה מלשון נס. נס זה משהו גבוה, מקום גבוה. שכולם יראו. אתה רוצה, בורא העולם רוצה להרים אותך קצת, הוא עושה לך ניסיון, הוא עושה לך קשיים. לפעמים זה בבריאות, לפעמים זה בכסף, לפעמים זה במשפחה, לפעמים זה עם ילדים. לפעמים זה בקהילה, כל אחד ואחד עם הניסיון שלו. אבל כל אדם צריך לדעת דבר אחד שהמפרשים אומרים. בורא העולם לא נותן לך, לא נותן לך, ניסיון שאי אפשר לעמוד בו. יש לפעמים בן אדם, אתה מדבר איתו והוא בדיכאון. איזה ניסיון קשה, כמה אני לא יכול. אין לי ביזנס, אין לי בריאות, אין לי ילדים, אין לי משפחה, בקושי מצאתי אישה, אין לי זה, אין לי זה, אין לי, אין לי. איזה תלונות, איזה דיבורים, איזה זה, אין לי ואין לי ואין לי ואין לי ואין לי, ואני לא מסוגל יותר. ויש כאלו, השם ירחם, כבר חושבים על להתאבד, ויש כאלה גם מתאבדים על ניסיון שבורא העולם נתן להם. בורא העולם בסך הכל רוצה להרים אתכם, לקרב אתכם אליו. איך? עם קצת קשיים. כמו הר, שאדם עולה על ההר, קשה לו, קשה לו, קשה לו. אבל הוא עולה, הוא עולה, מגיע לראש ההר. וואו, איזה נוף יפה. זה מה שבורא העולם רוצה, להעלות אותך. להעלות אותך. לקרב אותך אליו. אז קצת עם קשיים. קצת קשיים של גשמיות. לשבור קצת את המחסומים של החומר. שתהיה קרוב יותר לרוח. יותר קרוב לבורא עולם. מבן אדם. לא רק שלא מתמודד בניסיון, הוא נכשל, ולפעמים הרבה פעמים בן אדם בא בטענות לבורא העולם. למה עשית לי ככה? עשיתי מצווה, למה קיבלתי ככה? עשית לי זה, למה קיבלתי ככה? למה? מלבד השאלה הזאת שאנחנו לא יודעים לענות עליה, כיוון שאנחנו לא אלוקים, אבל לכאורה זה חוצפה לשאול כזה דבר, למה? בורא העולם, מלך העולם. אתה יצור קטן, אחד מני רבים. בא ושואל את בורא העולם, למה? כאילו בורא העולם חייב לך איזה הסבר, כאילו בורא העולם לא יודע מה לעשות, וכאילו עשה משהו שלא הגון. בורא העולם עשה את זה ודאי לטובתך. ניסיון. ניסיון קשה. אבל אתה ודאי יכול לעמוד בו. ובורא העולם רצה לעשות את זה לטובתך, כדי שאתה תגדל ותפרח ותעלה. מתוך הניסיון, מתוך החושך, יכול להגיע ישוע במהרה. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה. מלך ממית ומחיה, הוא מצמיח ישוע. מה זה מצמיח ישוע? תגיד, עושה ישוע, מושיע ישוע, בורא ישוע. מה זה מצמיח ישוע? צמח באדמה. אדם שותל גרעין באדמה. הגרעין נכנס לאדמה, מתחיל להירקב מהלחלוכית, מהאדמה, הוא נבקע, ויוצא ממנו התוך שלו, ואחרי שהוא נרכב וכמעט נאבד, מתוך זה יוצא עץ יפה של תפוחים, של רימונים, של תאנים, של ענבים. זה כוח של מצמיח ישוע, ככה גם הישוע. מתוך החושך, מתוך הריקבון, מתוך הבעיה, בורא העולם מצמיח את הישוע, מעלה אותה. לכן בן אדם לא צריך לדאוג, לא צריך לחשוש. כמה שהמצב יותר קשה, הוא ידע שהוא יותר קרוב לסוף. קץ שם לחושך. בורא העולם שם קץ בסוף לכל חושך. כמה שאתה מרגיש שאתה יותר בניסיון קשה, שאתה יותר בדברים בעייתיים, תדע, בורא העולם יותר יעזור לך.
בורא העולם יותר, כי אתה קרוב אליו. לכן כל בן אדם, לא יתרגש מניסיון. ניסיון, תזכור, זה עלייה, זה רמפה. בורא העולם רוצה לקרב אותך אליו, ואתה תתקרב, ותצליח בעזרת השם, גם לעמוד בניסיון ובעזרת השם, לגדול כהנה וכהנה, בלי סוף. את הדבר הזה אנחנו רואים גם אצל איוב. איוב, יש ספר שלם, ספר איוב, שהוא באמת עבר ניסיונות קשים, הבנים שלו מת, הוא הפסיד את כל כספו, כל הגוף שלו היה במחלות נוראות, היה יושב ומתגרד בחרס מיום, יומם ולילה, אבל הוא בסך הכל הכללי, באופן כללי, הוא עמד בניסיון, ולכן ברור עולם אחר כך החזיר לו כפול, כפל כפליים, כפל כפליים, על כל מה שלקח. וזה בעצם גם אצל איוב, איוב היה צדיק, למה הוא קיבל את כל האיסורים האלה? חז"ל מלמדים אותנו שהיה גלגול של תרח, אבי אברהם, שעבד עבודה זרה, והיה צריך להשלים את התיקון כדי שגם הוא ייכנס לגן עדן. הבן שלו, אברהם אבינו, חס על אבא שלו. בורא עולם אמר, אין בעיה, נשלח אותך תיקון, גלגול, תתקן, תיכנס לגן עדן. זה איוב. ואיוב שלא ידע את זה, לא ידע, כי אם בן אדם היה יודע את הגלגול שלו, לא היה כמעט בחירה. בן אדם יודע, בשביל מה באתי, מה עשיתי, זוכר דברים, זוכר את העולם, זוכר מה היה פעם קודמת, זוכר גרמי השמיים, מה קרה שם, מה היה. כל הדברים שנגרמים ונעים בשמיים, אז בן אדם היה מפריע לו מאוד לבחירה. בורא עולם אומר, תשכח מה היית בקודם, עכשיו אתה חדש, עכשיו תתמודד, עכשיו תעשה את הרצון שלי. אז כל בן אדם ידע, יש קשיים, יש ניסיונות, יש בעיות, אבל כל זה רק בא ומקרב אותך לבורא עולם. נתת לעבדיך נס להתנוסס. בורא עולם נותן למי שאוהב עוד ניסיון כדי להעלות אותו בדרגה, כדי להעלות אותו בדרגה, להעלות אותו בדרגה ולהיות קרוב אליו. כשבן אדם קרוב לקדוש ברוך הוא, אין מאושר ממנו, אין שמח ממנו, ואין מושפע משפע, ברכה, הצלחה, פרנסה, ילדים, אישה, כל מה שהוא רק רוצה, כשבן אדם קרוב לבורא העולם. בהצלחה ובשורות טובות לכולם, ולזכור, לא להתרגש מניסיונות, לעלות עליהם ולהמשיך בחיים. תודה.